נהריה, ירושלים, כדור ראשון של הקבוצה האורחת. נהריה רואה כבר 6 נקודות ירושלמיות ללא מענה. אלפרין מאמר שם על חטיפה, מבור גם מסתבך. קיצ'ן כותף את הכדור הזה. אלפרין, אליהו, נקודות יפות של ירושלים. התקפה מתפרצת. ירושלים פתחה את העונה במחזור מספר 2. שוב, השיטה המעניינת הזאת עם ניצחון 76-58 על חיפה. ואלפרין בינתיים לוהט כאן בפתיחה, יתרון דו-ספרי. אלפרין עדיין, עכשיו הוא מוצא את ג'ונס לדנק קל. אלפרין כמו אלפרין עם הרבה שכל, עושה את הפיקר. ג'וזף ג'ונס מגיע, סמית עושה את הסטפק, עולה, לא מדייק, אליהו על הריבאונד, 2 קלות של ליאו. ותשמע, זו כבר פעם שלישית או רביעית של פעם. סנטי מציק לו שם. 5 להתקפה, ברייסי רק יצטרך לקבל החלטה מהר, הוא הולך עד הטבעת, וזה בעין שרה, בעין מפריע. בינתיים הובר מקבל, אבל מה זה היה? הובר חייב לזרוק, מדייק, ובזמן. קוראים לזה לא כוחות. אסנטי. ריבאונד רייט. שוב יתרון מספרי לירושלים. בום! איזה מהלך נהדר במתפרצת. גפני סוגר עניין. 19:49:30. ברייסי רייט. סיימון פארין שומר עליו, שחקן שג'ף רוזן הביא למכבי חיפה אחרי המכבי. אליהו, אלפרין, בקדור קל מאוד. שומר עליו הסנטי, שומר עליו הסנטי. שלושה על שלושה. מילר, איזו חסימה של גפני ששם שם את הגוף, וזה לא דבר מוכן. שמאלי. ליונס כל הדרך, עוד חסימה גדולה של גפני. כן, אבל ליונס עשה משהו מאוד מאוד לא חכם. קיצ'ן עוצר וגם מדייק, ותשמע דני פרנקו שמבין כמובן שהעסק פה גמור. כן, די. היידן בינתיים משמין שם 2. ברטימור להפועל ירושלים, זה הולך לגפני, הוא זורק מרחוק, הוא מדייק. גפני עם השלשה הזאת בהופעה נהדרת בינתיים. שמאוד מתאים לקבוצות הגדולות. 6:20 מעכשיו לסיום המפגש הזה, עם הנקודות היפות בינתיים של נהריה. ליונס הולך לוויליאמסון. ג'ונס נותן לו מטר, הוא משלם. שוב ברטימור, עכשיו כל הדרך פנימה, יפה מאוד. עשה את זה הרבה אצל אדלשטיין. גם... מילר. עולה, טוב, ואמור כבר להתחיל להצפן את פרנקו מה שקורה פה. יש לנו פייט צמוד פה בשחקן המצטיין. כבר פעולה הגנתית טובה. מעיין כל הדרך, בום! גפני. עוד פעולה יפה. בון של הפועל ירושלים. מחר כאמור יוצאת לטורקיה, לילה באיסטנבול, אחר כך מעבורת, בסוף תגיע למפגש עם בנבית. קבוצה שבעונה שעברה בגלת השריי ששמו יותר משקל, אני חושב. כן, אבל אתה מצפה מהקבוצה הזו, אני ציפיתי מהקבוצה הזו לעשות יותר משקל. ילך על הרספקט ליריבה, נוותר על זה, ואנחנו מכבדים אותו על כך. סיום המשחק, 99 הפועל ירושלים, 78 עירוני נהריה.